וחפץ חיים, אוהב ימים, אוהב ימים, אוהב ימים, לראות טוב. יליד מוסקבה, אזרח ישראל מ-1981. עומד פה לא רק כחבר כנסת חדש ולא רק כנציג המפלגה החדשה, אלא כקול קורא של 800,000 עולי ברית המועצות לשעבר ורבבות עולים מכל ארצות התבל. אני ואתה נשנה את העולם, אני ואתה אז יבואו כבר כולם. מהאנשים האלה שעברו גיהנום הגיעו למדינת ישראל, וחובה עלינו בעת זקנתם לא להשליך אותם ולא לזלזל בהם ולא להשאיר אותם ללא סיוע מיוחד. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם. לך יקיר אומני ישראל, יקיר הקולנוע הישראלי. אני ואתה ננסה מההתחלה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה, אני ואתה נשנה את העולם. ואילו הסבא שלי קבור בסיביריה, לשם הוא נגלה ושם הוא נרצח הודות הפעילות הציונית שלו. ואני חושב ברגע זה, הלוואי והסבא שלי יכול היה ולו לשנייה אחת לראות אותי פה, העומד פה אחרי כל הרדיפויות וכל הדיכויים וכל ההתבוללות, מדבר פה את שפת העברית בכנסת ישראל ובמדינת ישראל. Одиннадцатого мая сего года телефонным звонком из своей больничной кассы мне было сообщено, что у меня нашли опухоль в голове, так мне сказали. וחפץ חיים, אוהב ימים, אוהב ימים, אוהב ימים, לראות טוב מי האיש, וחפץ